בוקר טוב. לאחר פרשת קורח והמופת הגדול שהיה שם, נאמר ואילונו כל הדת בני ישראל ממחרת על משה ועל אהרון למור, אתם עמיתם את עם השם. לכאורה טענה מוזרה, תמוהה וגם חצופה. הרי האירוע היה ברור, קורח וכל הדתו מרדו, קיבלו עונש חמור מהשמיים במופת יוצא דופן. מה עשו משה ואהרון? מה העם מתלונן על משה ואהרון? אתם עמיתם את עם השם, והאשמה כל כך חריפה, אתם עמיתם את עם השם, הם עמיתו את עם השם. קורח וידתו רצו להיות כהנים, נקטו רקטורת, נשרפו, אדמה בלעה אותם, מה רוצים ממשה ואהרון? אומר הרמב"ן, אתם עמיתם, אמר אונקלוס, אתם גרמתון דמית עמד השם, יפתור כי ישים אותם על שנתנו העצה הזאת להקטיר תורת זרם מדעתם, שמקריבים אותם נשרפים. השם לא אמר למשה להקטיר תורת הזאת, הוא לא אמר לישראל בשם השם לעשות כן, כי מעצמם יתנו העצה הזאת, אשר מתו בעם. היו יכולים לתת אותו מופת אחר, במטה או בזולתו. וכן, לפי האונקלוס, האשמה כלפי משה ואהרון, שהם נתנו לקורח את העצה הזאת להקטיר קטורת. וידעו שמי שהקטיר קטורת זרה, הוא יסרף, כמו נדב ואביהו. יכלו לעשות את המופת השני של המטה, והיה יותר פשוט, מוכיח מי הכהן, בלי לשרוף את עם השם. רבי אברהם אמר, מה להיה זו ששבט לוי נבחר ונבחר אהרון לכהן גדול? אתם ידעתם ששרפתם את המקריבים, וכן נראה שלא האמינו בו. מה שאמר אחרי כן? מתהו יפרח והסיכות עם מעלה תלונות בני ישראל. ראיה שלא האמינו עם בשריפה הזאת, שנבחרו הלויים והוחלפו הבכורות. חשבו שמשה ואהרון גרמו השריפה. והנכון בעיניי, שהיו העם מאמינים בכהונת אהרון, שכבר יצא ישו לפני השם ותוכל את קומנותיו. אבל היו חופצים שהוא הבכורות משרתי המשכן ולא הלויים. ולא יוצאו חליפין שיעשו בהם, כי היו חפצים שכל השבטים יהיה להם חלק בעבודת בית השם. והתלוננו, אתם עמיתם אותם, נתתם העצה הזאת שהקריבו קטורת הכהנים. הם היו ראויים לעבודת לוויה, לא שיהיו ככהנים. אם כן, לפי הפירוש השני, העם לא קיבל, הוא קיבל את המופת שקורח לא יכול להיות במקום אהרון. עובדה שהאדמה בלעה אותו, והקורבן של אהרון התקבל, ואחרים שהקטירו קטורת נשרפו. אבל הם אומרים, לא זאת הייתה הטענה שלנו, זו הייתה הטענה של קורח. אנחנו התלוננו לא על הכהונה, אלא על הלוויה. למה הקדוש ברוך הוא החליף את הבכורות, העבודה הייתה בבכורות משוקם המשקל. הקדוש ברוך הוא החליף אותם בלוויים, לפי נביא יחזקאל, זה היה בגלל חטא העגל, תחת פטרת כל רחם. על זה הם התלוננו, אז אמרו זה לא היה שום מופת, אתם אמרתם להם להיות כהנים, נכון הם לא רואים להיות כהנים, אז הם נשרפו, אתם עמיתם את עם השם, אבל זה לא עונה על השאלה למה החלפתם את הבכורות בלוויים. ועוד אומר הרמב"ן שזה היה חשוב להם, שכל עם ישראל יוכל לעמוד במשקל, לא רק שבט אחד. אני רוצה להציע פירוש אחר, שהוא בנוי על יסוד שכתוב בפרשה. בכל החטאים של עם ישראל, משה מיד עמד והתפלל עליהם. החטאים הכבדים והגדולים, חטא העגל, חטא המרגלים, משה עומד ומתפלל לפני השם, ויכל משה לפני השם אלוה, ועוצר את הגזרה. ואילו פה, משה לא מתפלל עליהם. אבל לא רק שהוא לא מתפלל עליהם, משה מבקש שהאדמה תפתח את פיה, כך כתוב בפירוש בתורה.
ובזה הם צדקו. ואומר משה, וזאת תדעו כי השם שלחני לעשות את כל המעשים האלה כלומי, אם כמות כל האדם ימותון אלה, ופקודת כל האדם יפקד עליהם, לא השם שלחני. ואם בריאה אמרה השם, פצתה אדמה את פיה, מלא אותם, כל שלהם יענוך הישהו לה, וידעתם כי נעצו אנשים האלה את השם. והיא כחלותו לדבר את כל הדברים האלה, ותיבקע אדמה אשר תחתיהם, תלקח הארץ את פיה, ותבלה אותם, ותבטאים כל אדם אשר לקרוא. ומה כתוב פה? השם לא אמר למשה שהאדמה תבלה את כוח. משה ביקש את המופת הזה. משה ביקש מאת השם שהאדמה תפתח את פיה ותבלה את כוח אשר כל הגלם. ולכן העם צדק בטענה, במרכאות צדק, הטבע מיטב את עם השם. במקום להתפלל עליהם על החוטאים כמו שתמיד עשיתם בכל החטאים הקודמים, פה אתה התפללת שהם יענשו ועונש כבד, וזה באמת קרה כמו שביקשת. אז הטבע מיטב את עם השם, זה מה שהם התלונן. אז אם כן, השאלה נשאלת, מה פתאום משה ביקש את העונש החמור הזה ולא עמד להתפלל עליהם? התשובה היא שהחטא הזה שונה מכל החטאים הקודמים שנפגשנו עם הספר במדבר. משה רבנו מסביר, הוא אומר, אם בזאת תדעו כי השם שלחני לעשות כל המעשים האלה, כי לא מליבי. מה אומר משה רבנו? קורח מאשים אותי שאני מיניתי את אהרון על דעת עצמי, אני חילקתי פה משרות לחברים שלי, לאחים שלי, בלי לשאול את השם. אני עשיתי את זה בעצמי, לא השם שלחני, אתה לא שליח של השם, ועשית את הדברים האלה מפיך. משה מרגיש שזה לא בעיה של חטא, פה זה בעיה של ערעור כל התורה כולה. כי אם מערערים על נבואת משה, כל התורה נופלת. את כל התורה קיבלנו ביד משה רבנו, אנחנו שמענו מהשם רק אנוכי ולא יהיה. כל השאר שמענו ביד משה. וברגע שבא קורח ואומר, לא, את המצווה הזאת השם לא ציווה אותו, הוא מעצמו מינה את אחיו להיות כהן. אז מחר יבוא מישהו אחר ויגיד, את מצוות עריות לא השם ציווה, משה ציווה כי הוא פרש מאשתו, את מצוות שבת לא הקדוש ברוך הוא ציווה, משה ציווה. אז כל התורה כולה טיפול, כל התורה בנויה לאמון במשה. כמו שכתוב במעמד הר סיני, הנה אנוכי בא אליך בהר הרם, בעבור ישמע העם בדברי עמך, וגם בך יאמין לעולם. כל הרעיון של מעמד הר סיני, זה שניתן אמון בנבואת משה, ועל זה הקדיש הרמב"ם חלק גדול מחייו, להסביר לנו מה זה נבואת משה, שאי אפשר להחליף אותה, אין נביא כמשה. ואומר, ראינו בעינינו, כמו שני עדים שראו שהשם מצווה את משה. לכן אי אפשר לערער על נבואת משה. אבל אם חס וחלילה התקבל ערעור על הדבר הכי קטן שעשה משה רבנו, אז נפלה כל התורה. היא אומר, לא השם שלחני. אני כל דבר יגידו שאמרתי מליבי. התורה בנויה על נאמנות, על אמון. אמון בזה שהקדוש ברוך הוא נתן את הנבואה למשה, והסיבה לאמון הזה זה שראינו את זה בעינינו, שמענו את זה בעינינו. ויש להדגיש שעם ישראל הוא שביקש שהתורה תינתן על ידי משה, הקדוש ברוך הוא רצה לתת להם בעצמו, הם פחדו, הם לא רצו. דבר אתה עמנו נשמע, ואל ידבר עמנו אלוהים פן אמור. הם ביקשו שהתורה תינתן באמצעות משה. אבל אם עכשיו התקבל איזו תלונה שהמינוי של אהרון הוא עשה על דעת עצמו, אז אם ככה נפלה כל תורת משה, ולכן משה מבין שהוא לא יכול להתפלל עליהם. אם הוא יתפלל עליהם והשם יסלח להם וכמות כל האדם ימותון אלה, לא השם שלחני, מי יאמין עוד בשליחות של משה? לא יאמינו שהשם שלח את משה. לכן אין ברירה למשה, כדי להעמיד את התורה הוא חייב לבקש שיהיה פה אירוע דרסטי, שיהיה פה משהו יוצא דופן, אם בריאה יברא השם ופצתה אדמה את פיה ובלעה, יקרה פה משהו חריג, משהו שכולם יראו, שאי אפשר יהיה להרער עליו, שכולם יראו שלא אני מיניתי את אהרון, אלא הקדוש ברוך הוא מינה את אהרון. ועל ידי זה נחזור כל האמון בתורת משה.
לכן הנקודה הזאת פה היא קריטית והיא שונה מכל שאר העבירות. החטא המרגלים, החטא העגל, משה יכול להתפלל שהשם יתפלל, גם פה בהמשך, השם יתפלל על עם ישראל, לא מכל העדה הוא עוצר את המגפה, אבל הקורא בכל הדתו הוא לא יכול להתפלל, כי אם הוא יתפלל שהשם יסלח להם, תיפול כל האמון, כל השליחות שלו, כל האמון בתורת משה ייבקע. להתערער, ובלי האמון בתורת משה אין לנו תורה. ולכן כשהרמב״ם כל כך מדגיש את תורת משה, זה לא לחינם. כשהוא במורה נבוכים מתאר את הדרגה של משה, זה לא במקרה, זה בגלל שאם משה הוא נביא כמו כל הנביאים, יבוא נביא אחר, הוא יבטל את דברי משה. וקם, איך שקורא לו הרמב״ם, אתם יודעים, מוחמד קם, השני, ואמרו, נכון, השם ציווה למשה, אבל לי אני נביא, והוא אמר לי לשנות, הוא אמר לי להוסיף, לגרוע, אני נביא גם כן. אומר הרמב״ם, לא, נבואת משה היא לא כמו כל הנביאים, נבואה אחרת, בדרגה אחרת, במשמעות אחרת, אחרת כל התורה תיפול, אין אמון בכל התורה כולה, ובימי בית ראשון היו מאות נביאי שקר, שכל אחת ההג, כה אמר השם, כה אמר השם, אז כל התורה יכולה ליפול, בלי האמון המיוחד שיש בנבואת משה. זאת הסיבה שהרבה מקדיש שני פרקים לתאר את הנבואה של משה כיוצא דופי, כחריגה, כמיוחדת, והאמון שלנו בתורת משה הוא בגלל ראיית עינינו, לא בכלים אחרים. הדברים האלה נותנים תוקף, חזק לכל התורה כולה, וזאת הסיבה שמשה ביקש את העונש הזה, וזאת הסיבה שהרב מאשים אותם, אתם עמיתם את אב השם, אתם ביקשתם שיקבלו את העונש, זה נכון, הם צודקים, הם ביקשו, זה לא הייתה ברירה, כי אחרת התורה תתערר ותיפול. והדברים האלה נכונים לא רק לנבואת משה אלא גם לתורה שבעל פה. משה קיבל תורה מסיני, נשרה ליהושע, שואל לזקנים, זקנים הנביאים, נביאים לאנשי כנסת הגדולה, וככה זה השתלשל מדור לדור, עד חתימת התלמוד. אם יבוא אדם ויערער על המסורת הזאת, נגיד לא, רבי עקיבא לא קיבל את זה, רבי אליעזר אמר את זה מליבו, יהושע אמר את זה מליבו, הוא לא קיבל את זה למשה. כל התורה שבעל פה תיפול. כמו שהערעור על נבואת משה יפיל את כל התורה שבכתב, הערעור על החכמים מקבלי המסורת יערער את כל התורה שבעל פה. כי אם איזה חכם עשה דבר בגללו, בגלל דעתו, בגלל אינטרס שלו, אז ודאי שכל התורה כולה תיפול. ולכן אחד הדברים שקריאה התורה זה אמונת חכמים. מה זה אמונת חכמים? אמון בחכמים עושה התורה, צריך לתת בהם אמון. שמה שהם אומרים הלכה משה מסיני, אז הלכה משה מסיני, מה שהם אומרים שקיבלו ברבותיהם, קיבלו ברבותיהם. כי אם אין לנו אמון בשלשלת הדורות, בחכמי הקבלה, אז נופל את כל התורה שבעל פה, בדיוק כמו שקורח היה מפיל את כל התורה שנכתב. ולכן האמון בחכמים, בעלי המסורה, מוסרי הקבלה, הוא לא סתם כי אנחנו מאמינים לחכמים. הוא, כי התורה שבעל פה בנויה על האמון הזה, בנויה על השרשרת הדורות הזאת, על המסירה מדור לדור, ויש שאדם יערער עליה, אז נפלה כל התורה. ולכן הרמב״ם לא מוכן אפילו שתהיה מחלוקת בהלכה משה מסיני, ולא יכול להיות. לא יכול להיות שיגיד ככה שמעתי ויגיד ככה שמעתי. אם ככה אתה מערער את כל המסורת של הלכה משה מסיני, שמה שעבר, מה שחכמים מחדשים מדעתם, זה משהו אחר. אבל מה שהעבירו במסורת מדור לדור, אם אין אמון בחכמים, אם כל מיני אנשים יתחילו לפרש למה הרב הזה אמר ככה ולמה הרב הזה ככה, בגלל סיבה פרטית שלו, בגלל אינטרס פרטית, אז כל התרש בעל פה תיפול. ולכן האמון בשרשרת של הדורות יש לה חשיבות עצומה לקיום של התורה, כמו שהאמון בנבואת משה יש לה חשיבות של הקיום של התורה שנכתב. זה המושג אמונת חכמים, האמון בחכמים. ולכן משה מבקש פה דבר מוזר, הוא יכול להגיד שימותו, יישרפו, לא, הוא דורש פה נס, הוא דורש פה מופת, הוא דורש פה שארץ תלקה את פיה, משהו יוצא דופן, מה פתאום הוא דורש דבר כזה, באיזה רשות הוא דורש דבר כזה,
כי הוא יודע שזה עמדת כל התורה כולה. יש לנו דוגמה קרובה לזה אצל אליהו הנביא. אליהו הנביא דורש מופת, ענני, השם ענני, הוא רוצה שהשם יראה לכולם שהקורבן שקריבו הבעל לא יוקרא, ואיך? השם, למה השם עונה לו? הוא פתאום דורש פה איזה מופת. אותו דבר, כי התורה עבדה להתערב, והוא רוצה להעמיד את התורה. שמעתי פעם דבר יפה מאוד, שאמיתי מאוד לדעתי, אליהו הנביא מציע לעם, אומר להם, תענו, אם השם הוא אלוקים, לכו אחריו. אם הבעל הוא אלוקים, לכו אחריו. עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים? תחליטו, או שתלכו אחרי האלוקים, או שתלכו אחרי הבעל. אז שואלים, איך הוא לוקח סיכון כזה? והנה הם יענו לו, כן, הבעל הוא אלוקים. הוא אומר להם, תחליטו, או זה, או זה. התשובה, אליהו ידע, אין מצב כזה שכל עם ישראל יגידו שהבעל הוא אלוהים. לא, לא, אין מצב כזה. העם חוטא, אבל אם מעמידים לפניו את הברירה, אם השם הוא אלוהים, או הבעל הוא אלוהים, הוא ידע שאין מצב כזה שנגידו שהבעל הוא אלוהים. זה שהם חוטאים ושרים מאחורי השם ועומדים את הבעל, ולא שכשמעמידים להם את האלטרנטיבה, הם יבחרו בזה ולא יודעים. בכל אופן, גם משה וגם אליהו מבקשים פה מופת בלי שהם קיבלו ציווי. משה לא קיבל ציווי שהאדמה תבלע את פיה, ואליהו לא קיבל ציווי לעשות את המבחן הזה עם הפרים. הם עושים על דעת עצמם כדי להעמיד את התורה על תילה. משה מבין שפה רגע קריטי, שאו שכל האמון בשליחות שלו יתמוטט, כמובן זה לא יקרה מיד, אבל זה יקרה בתהליך. אחד יגיד על המצאה הזאת, יבוא מישהו יגיד על המצאה אחרת, במשך תהליך, ואיך אתה מפיל אבן אחת מהבניין, כל הבניין נופל. כל האמון בשליחותו של משה רבנו ייפול. ולכן הוא דורש פה משהו דרסטי, משהו שונה, נס מעבר לטבע, שלא יהיה לו הסבר, כדי שהעם ישתכנע בהשליחה של משה. ולכן העם אומר, אתם עמיתם את עם השם. והעם הבחין שמשה והרב ביקשו את העונש הזה, ולא שהשם נתן עונש והם התפללו להגן עליהם או לא התפללו, הם ביקשו את העונש. הם ביקשו שיהיה פה משהו יוצא דופן, לכן הם מתלוננים עליהם, אתם עמיתם את עם השם, נכון? משה גרם שקורח והעולם ימותו במיטה משונה, למה? כי הוא הבין שזה עמדת התורה על תילה, ועמדת העם לא הבין את זה, העם לא הבין מה קרה פה, שמשה חורג מצדקותו, שתמיד הוא מגן על העם, ופה הוא מבקש שיענישו את הקבוצה הזאת. אז הוא חורג פה מטבעו, העם לא הבין, אתם עמיתם את עם השם. אבל משה הבין שפה זה נקודה קריטית, שצריך להעמיד את הדת על תילה, שצריך להעמיד את האמון בגבורת משה על תילה. שבת שלום וחודש טוב ומבורך.